אני לא בטוח שזו הייתה מטרת הפגישה, כן? לא יצאנו עם החלטה ולא... מטרת הפגישה הייתה לסכם את העונה החולפת, הסקת מסקנות עם הסתכלות קדימה על העונה הבאה. זה מה שהיה, הייתה פגישה טובה. זהו, אין מה להוסיף כרגע. קיבלת איזה שהם מסרים שיכול להיות שזה לא בדיוק המצב, שאולי... אולי לא תהיה המאמן בשנה הבאה? לא, לא קיבלתי שום מסר כזה, גם זה לא היה עניין. לא זו הייתה מטרת הפגישה. מן הסתם, יש להם עניינים שלהם שהם רוצים לברר ביניהם. הפגישה ממשיכה. אני חושב שמי שמכיר אותי יודע שאני בן אדם שיודע לקחת אחריות על כל מה שקרה. אני חושב שאחת הסיבות שהיה לי מאוד חשוב לחתום בהפועל ירושלים לתקופה ארוכה, זה בדיוק בגלל המקומות האלה, כי אני... היה לי ברור שהפועל ירושלים זה לא קבוצה שקל לאמן אותה, ולהיות במקום הזה זה הרבה לחץ, ולא תמיד דברים מצליחים ברגע הראשון. אבל אנחנו, אני באופן אישי, יודע לקבל אחריות, יודע לשנות דברים תוך כדי תנועה, ואין לי ספק שדברים יהיו יותר טוב בהמשך. ובכל מערכת תמיד יש דברים שאפשר לשנות ולשפר כדי לעשות את הקבוצה יותר חזקה ויותר טובה. אני חושב שיש החלטות עקרוניות של מועדון, הן מאוד מאוד חשובות, לפעמים יותר מאשר של מאמן. קבוצה שרוצה להחתים שחקן, אם היא מרגישה שהוא שחקן בית ונלחמת עליו, או לחילופין, ממש לא מרגישה נוח עם שחקן כזה אחר, כי הוא לא מסמל בעיניה את מה שהקבוצה רוצה לסמל, אני דווקא מברך על כאלה דברים, אני חושב שזה חשוב.